יש שם שופט. אם יש בעיה עם השופט, תעשה רפורמה במערכת המשפט. דבר עם יריב לוין. הנמר הלבן לופת את ראשו של ריקסון. כן, מקודם ראינו שהוא עובד על הצוואר שלו, על קנה הנשימה, עכשיו הוא מבצע עליו סליפר, הוא מפעיל לחץ על העורק הראשי. מנסה לרתק אותו, אבל ריקסון נעמד על הרגליים. מכניס לו אגרופים, אחד אחרי השני. זה ריקסון שאנחנו מכירים ואוהבים. קדימה ריקסון. אני מוכרח להודות שציפיתי לסגנון אחר של קרב. יש פה מכות. אני חושב שהם באמת לא מחבבים אחד את השני. יש מצב, ממש. אני לא חושב שמישהו מאחורי הקלעים מחבב במיוחד את הנמר הלבן. זה אני לא יודע, זה אני לא יכול להגיד. אני אומר לך שאני עוד לא פגשתי פה בן אדם אחד שהוא החבר של הנמר הלבן. יש בזה משהו. אני חושב שהוא די לבד. הנמר הלבן הוא זאב בודד, אם אתה יודע למה הוא מתקרב. ויכול מאוד להיות שריקסון עכשיו יגאל אותנו מייסורנו. קדימה ריקסון, נעמד על החבלים. להפחיד את הנמר. 1, 2. קרוסבודי מהפינה העליונה, אבל עדיין הוא לא לא מצליח מאמין. לעשות את זה. רק 2, ריקסון בהלם.